שיר נומר אינדרט אחצני שער הביטוחן, והאוישר והכובויד מלפונכו, אין לנו במה לשלם, רק בהוידויו. בעזרת השם יזבורך שיר אונדרט אחצן, קוף יוד חס, עומד שין סמך בייז, עם פרק ד' חלק השני. עוד מגילן דפיר דיק השיר, אז דרה בזוקט, אז דיבה זה אום, תודה צריך לעשות מנשו בזה אום גלט, וזה זמלן, ונמצ זמלן עשך גלט, ונריז מידע, אז עד אפס נשתום צום לבן, נורבוס וגבוס הרבטר אף נור גלט, ועל הזאת, אז מזה מחבד גור עשך, שפירטר, אז ווס מרה גלטה וטוב, את מנה מחבד זה נוח ונוח ונוח מרה אונקין סוף. עוד דרה בזוקט, סיסטם השוד, ואל דימן שלא משתרו יזבוס יצס אמס הכובד. אמס הכובד איז, אז כי מחבדי אחבד, ורסיז מיר מחבד, זוג בירו אלו משמואל א', דם דף ממחבד זין, איך בינה מחבד, ומפרד התפונדידן זו לאיך מחבד זין. אינו בספיר צח בדיר, גלט, ריכטיק, ונעתות מדם גוטה זכן, ונבחת מיצווי שמייסים טויבים, דם מנשן דף ממחבד זין, זו שדה אמס הכובד. יזדרה בממשיך, ומפני שסוכלו עמי אורץ בחבדום. בעלי המומוין, בסיבוי סקובויד. אז זה לפי אתון גירופם, עמי אורץ, פשט הדר המוין האום, ווסיז מחבד, דימן שמוס המסך גאלט, מותנוח גילן פריארט, אז המיין תוכניש דימן שנה, המיין דיגל זיינה, איז קומטויס, אז בידה טוען הגרייז, דר ווסר איז מחבד ניש דם ריכטיק מנשן, ונדר ווסר בקום דם כובד, בקום כובד ניש ריכטיק הרייט, אם דה רבי זה מגנה, יגי תצור, אז פשט אז בית הזה נדון ניש גירך. זוג דה רבי, אוי סיפלוהם, הבוירי סיכלוס בסיבויס בקושויסום. זאת אומרת, זה אנטרסנט הזך וסמילן דה יסט, אז שייב דו, אז דה רבי, אז רבי בוי נשאלם, לג זה יצור נוח הסיכלוס, נוח הנרשקייט, ואז זה יצור ברינגן דה גלט. דו תוצח יצטר מת אפור מפורשים, פומבמר רדו דה רבי יצט. So der Menschen, der Gewirr, was er schafft auch noch Geld, so der Ankenndiker, was er ist im Mechabed, was mit dem Mechabed die Menschen, was er im Geld. Ist zu teilen, dass die mir forschen. Der Marpel und Nefesh bringt er auf, als die Mendo, der was er ist im Mechabed, er macht schon nicht seine Arischkeit. Als er ist der Macht, wie bald er ist im Mechabed der anderen, was er hat Geld, nicht auf die richtigen Häfen, is drach zeh weisos lumishin echt ob masar geltet mit mir echt mekhabet zain is besibois bakoshoy zum shata ze geit shim zu seine stadles zu schaffen geld für sich echt nicht richtig hat doch gelernt von dem gewir er will echt sein ze er is mekhabet yenem er is em kame will recht ze ay ni poste stadles ni parnose אותו דוח נורמלי, השתדלס, סיכום תרעין כך וכך ופלטה פורם, מפלדרים שאתה דגוי זה גבין אפם, מחת השנה זה חסות השתדלס, ועושי נישקין אוי סגיאל דין אזכם. דוס פלט הסדרים שאתם צוגלגת, הנרשקייט, אוי סיפלוהם הבוירי סיכלוס בסיבוס בקושויסום, ונגי צוניש ריכטיק, ונופלו בהשתדלס גדוילו והגיעו רבו כל ימיהם. אז הרוגי תרעין עשו גוי שהשתדלס, ונרובת מרר, er geht nicht auf die richtige Weg. Das ist die Lefide Marpel und Nefesh, also auch das der Rebisch dazu gelegt an Narischkeit von der Mensch, was er ist mit Chabed, betrunkene, will er echt, er sind mekane, und er will, aber kommen nicht Kataiwe, er will echt zu kommen, zu Oma Sargel, kettei, mit so einem echt mit Chabed sein, also er ist mit Chabed andere, oder das sei kine, und sei Taiwe, sei Kovit. קום דה אנדה מפורש, דה פס לחם, ונר זוקט, אז ממנדו פדם ווסרות גלט. איב דה ווסרות גלט. זה תמי אלטה מיני מחבד זין נוח ונוח. ונר שפיט אז נוח ידע מיליון וסמרר, גיט מנם דה חסך מרכובד. וילה דוח נוח גלט, אבל סגייתם נישט. נישט עלה מול דה גביר, קום תמצו נוח מיליון, נביל נוח חסך גלט. ווז'ט נותר, או בראות ראשכים ברכז הדוח שטיין אלטן, אז אתם מגיעתם היה מתכובד, ונרזיך עליין מקאנר, אז מקאנר דם כובד, ונביל גרסר ונגרסר, בקום תווייטר עתי ואף נוח מר הכובד,
geschafft das schon echt Geld nicht richtig. Was er nachgemein eben die Geld, was er kommt ein bei ihm, ist nicht für die richtige Matore, nicht für die Parnasse, nicht für die zu führen sein Stub, ein normales Stub. Nur er hat jetzt einen ganz anderen Matore von dem Geld, der soll größer werden sein Covid. Ist er nachgemein, was ist das ankommende Geld? Eben sie geht nicht glatt. Et er schafft ein anderes Ort Geld, was sie nicht ausgehalten. Das heißt, auf lefi beide meforschim, Zeider, Marpele Nefesh, Zeider Paslechem, ist der Teitsch von dem Gang von dem Reben, sagt er, das ruft sich Avere, Goyereres Avere. Als die Matore von die Geld nicht richtig, schaffen sie doch schon Geld, nicht von richtigen Mekoyres. Licho Euro, im Stolz der Chobdo Arrege, wie das Azei Chomo beim Rebens Egen, als er teinet, als der Rebischter hat zugenommen von den Menschen die Prire, doch haben wir die gesagt. Also das war auch getan eine Narrigkeit, ist in der Rebischter schon geht er immer klar ab, auf noch eine Narrigkeit. Also wird sie schaffen die Geld nicht richtig. Eben der Mensch riecht mit dem Geld, nicht auf der richtigen Matore, geht mir schon eine Klappe von eben, aber egeres, aber schön, lasst meine Mechert, sag schaffen, Gelder von nicht richtigen Mekoyres, bepchina Sabole Tame, Poischinoi, und mit Zugen von einem Deprire. Ich höre was, also er macht eine Narrigkeit, darf ich ihm schon 12 von ihm mit noch einer Narrigkeit? Der Rebbe sagt das ja. אויסיף להם הבוירי סיכלוס בסיבויס בקושויסון. אדר שפן גלטין שטוב ישנך מתנרש קייצה. איך את נשריכתיק? יסיסט אין אנדר ורטר, זה צח דו אבק די מישנה, פוסישטיית עם פרק יובס, פרק דלת מישנה חופכס, הקינה והטייבה והקובויד מציני סודו מן האוילום. אז אם הוא זמנזון, אז דיה לדרי זכן, וגדם רטמן דוח דו. Das heißt, auf beides dort im Sei, bei der Eulung, was er ist mechabed, dem Gewirn, und sei der Gewirn, der Bala Kovet, was mit ihm mechabed, ist auf beiden zusammen, am Trachterein, sieht man dort die Mischne von Akina, Batev und Kovet, und der Tane sagt auf sie, Moizin, es hat er mit Eulung, sie patert ihm weg der Leben. Er lebt, er hat Geld, und er bringt uns rein nicht richtig gerät, nicht der richtige gerät, er nicht das Geld auf nicht richtig, und geworden beide Welten, mit Zine, Sodom und Eulam. Wie kämen Sachrativen? Sie sagt schon, als Versa Gewirr, muss der Bachasei leiden? Nein, ein Sach ist da, mit kämen Sachrativen, bis der Trufe, aus Geld, bis der Einbringen Geld, פושט לרנה שערה בתוכן. איבא שרייב תסעין דוין שערה בתוכן, כדי צוצו אלפון דמנשן, נם דריכטי כפיל, נם דריכטי כתרופה. ווסי דתרופה? פושט, איבא נצוון שערה בתוכן. סעי דה גביר, וסעי וסר מחבד דם גביר, פומבי דה צדודים, דרורי מהרמיתם גביר, זה דה חבר כלרנה נוחם, או לנוחם ושערה בתוכן. אז טפן אין דייגן, אז בקום מסיעת ידי שמיה, ונסדר ארן דריכטי קייט, wegen was mit darf die Geld und was ist der Häuser um die Geld? Wenn mir ist der Schleim wegen bei dir Geld, ist dann nicht Stadler zu bringen, nur MS richtige koschere Geld, bist du gewohnt ein feiner Mensch, ein Weilerie, der ist sehr zufrieden. Et mir können wir uns zurück auf die Postik, was man gelernt früher, ki mechab da ya chabe. Zad a toiv ist gar gut, mit dem mechab da na befa, richtig neifen. Was hat man gelernt da jetzt? Aber der Rebbe ist ממשיך weiter. Als eben geht nicht der richtige Gang und mir fällt da rein und mir bringt schon rein der Fall nicht die richtige Geld. Wie gehe Rabbo Kolemeyem במילא את האור ואין יום ולילה, צהריים ואין גלד נשריכטי כרעית, ואילה תות שם פריאת אין הרשקאית, ארניץ די גלד נשריכטי כרעית כמעטור, אין אובן כובד זכן. סוף דה רבה, והניחו מה שאויו חיובין להשתדל בוי, ולמהר אילוב מיישלים חוי וויס הבוירי אשר עליהם. זום אוגילוסט דם לבן, in Leben, mir lebt mit einer gewissen Gang, der MS-Gang, was mir darf tun, gute Sachen. Und mit zuschnitten dem Leben, mit verpatschke zähnlicher Jungen, was mit dem Markaz von dem Leben, was jeden Mal schafft, man sagt, die Geld, was mit Beuys sagt, die mittelste Jungen, was ein Mensch hat, ist in die Kirche, sondern bringt da rein Geld, mit Tutwengeld. והניחו מה שאיך היובין להשתדל בו, דוסי סטוס אוגילוס דריכטי כבג, ודוסי זממה חוי אפצוטון דשתלף. ארנם דטיירס תזח, ודוסי סט,
Zeit mit Leben, an einem Jahr und zähnlicher Jahr, was erorbet, und erorbet nicht richtig gerät. Je gehe Rabbo Kolje Meyen, was man zuerst gelernt. Und an Keng, was hat er was weggelegt? Ein Mensch kann doch gestorben in zwei Sachen in einmal. Eben die Orbet nicht richtig auf die Geld, aus der Weile weggelegt die andere Sache. Was darf man hier erorben? So hat er wenig nicht, was hat er weggelegt? Die Sache, wo du bist mir Chuyev zu Toni Stadles, ולמהר אילוב מאשלים חויבו סבוי אשר עליהם. אוס תוך אפסה תפקיד אבדה ולדוג דרבה. דף תוך מאשלים זין די חייבס וסבוי רואי לו מפודות וידן קינד. ואין דם דף מנורבן. אבל עדה ידרין אבייס גנץ גוד ודס מיינט. פינק ווס ראיתם זכב די ולד. צוטון גוד תזכן. צוען גמי די קבוצה. פונקים מחב די החבד. ידן תוג. תון עזה לך פרולס ווס משפירת. מדם וסכתור. גייך הרעין אין די רשימה פונקי מחבדאי, אז בואי ראו להם כן זו נחמיר, אז איך בני מחבד? אוף, זה יגות! דו ספודת מפונדה מנשן, למה הראי לו בדחתון בגרסטי השתדלס, פון מה שלם זיין, זה לריבגים בשולם די חוי ויסבוריה אשר עליהן, ידן דוגה דו אנדר התפקידים. אין דם במשך דם יור, ידוגי ויסטג, ידוגי ויסחדושים, ידמול מחצח אנדר הזכן, ווס אין, תחמנטון די ונדי מצווס, די ונדי חייבס. noch hat sagt doktor und heute ist altoi voice of etlom mit angewogen er legt den seit die heute scan doch nicht sein als einer schafft geld nicht richtig und er robert nicht auf richtig im tore und zusammen mit dem dankst der meibersten sie geht nicht zusammen wenn wir macht da wäre denkt man nicht der meibersten nach dank dir was du bist mit mir sagen zu machen wäre also das wort wird aber sie klappt nicht Sie klappt noch nicht zu. Einer, was er schafft, nicht richtige Geld und der Chöwe Salom ist nicht zufrieden von der Sache, so Zugang in Geld, versuch es auch Geld da. Denkst mir nicht. Man kann mir nicht gehört, dass einer macht, der wäre gegangen wird Geld und er sagt, ich bin schon, ich danke dir von ganzem Herzen, wo das die Gnewe ist, darüber bescholle, Mami, ich gehe machen ein Kirisch, hast du das so, ich tue, ach, ich muss mir fahren, sein Borabim, mach ein riesiges Sude und so, ich bin schon, mir habe ich ein Besser, ich habe jetzt ein Viertelmillion Dollar, ich habe gegangen wird, das hat mir gelungen und ich bin schon, dass ich das so, ich habe schon Mann und mir Eulen auf diese Sachen. Wer ist erzählt, dass ich danke dir, ein Mensch, was er denkt auf ihm ist, weil er weiß, dass Gitton ist eine gute Sache. Er riefst ihm gerne am Tone und er fühlt sich richtig mit dem. Der so Mensch denkt. Das heißt, als mit dem, was mir oft nicht richtig auf die Geld, deine der Rebbe, aus der Wege legt in Zeit die Oidoe. Und die Oidoe ist halt die Voice of Etzlom. Er ist vernommen, dass sehr viel mit Schaffen nicht richtig die Geld und für nicht richtig am Tore ist, Es kommt euch das ganze Tag mit Nacht, mit Wochen, mit Jahren. Was man tut in dem, denkst du, kann man nicht dem Ebersten. Doch ich denke nach, auf eine Sache, was ich nicht richtig am Tore. Und du hast angewogen, sagt er, so zu schnitten, ein Stück Leben, zähnlicher Jahren angewogen, kommt man, der Mensch, was er tut in dem, also angewogen, die Oidoe, weinichu, das ist wie mit der Falschen, du hast, weinichu, was er weggelegt in Zeit, die Oidoe, und die Oidoe ist halt die Voice of Islam. geht er aus der Rebbe jetzt damit am Meredike po Werther. ותהיינו בקושויסום יויסר קרויבויס עליהם בדרך הזה, בלי סופק. תעשה לך, מרדיקה איך ורטר וסנף מחרה שאתום לפניהם רויס יצאת לכם דיגסנים. רבי זוגדו, אז אינו ווסר דנג דם איברשן אבדי אלם הטונס להוידו ישאל תויבויסוב את הדורזיך זיין אב alles was abed mei bas de bakosh as terf di parnose bederch haze midi shite duch dainken i doch as sach nenter un gringer un avet sicher zu kommen zu wasser darf bli sofek si yodu a de por mol was der bezog bli sofek ken zach kenei no nich dingen mit der rischen han noch gewen an de rischeine mit noch getroffen mach de gehoinim אז זה זאת בלי סופק, ואיר כן קומן אנקן רבינו בחיים, וזאת אלה ורטר, כוי אמר השם, דברי אלוקים חיים, סירוח הקדיש ורטם, אתם מזגי סימפונים לזוגן, ונזח דינגה מדם. אז זה זאת בלי סופק, זה פסק הלוכה מיליון פרוצנט. וסיינו בקושוי סום יויסר קרוי וישלם בדרך הזה, לפשט עזר סיגית מדי שיטה, ארלפט, ונרבן תרען ריכטיק די גלט, ובררל תינין דיינקן, להוידו ישאל תויבויסו ועדיין את הגנצה צי תוידוי עבדי על המתון הזה אז בואי רואי לו מגיתם זאת אומרת צודי רבי ירגידר הסויד מוצ'ה שח מתפרנוס אוסט חייבס
erst wisst noch Geld. Komm, hat er euch sagen, dann ist heute, wo liegt der Seu, was ist jetzt zukommen zu dem? ותהיינו בקושוי של מיוסי קרוביס, מכן חפ מהטרמפ מדי ורטר, ונפושת חזר, צנדליגר מולון, זחצו על דנדם, ונזון רבן שלם, וסמרויס גלוק דם סויד, ועזי יחקנום פרנוסי, הסך הסך לייכטר, יויסי קרוביס עליהם, סיננטו צודיר, דגלת ליקט למדים בבילדור הסגבן, ומבר את זאת דיינקן, בדרך הזה בלי סופק, זה אונדת פרצנט דנדם, דפס לחם איז מפרש דיוורטר, אימויו משלים עם חוי ויסבוי רבסי אסמיצווי סוב, ומוידים לו ילטוי ווי סוב, אז תרדוק דצווי זכן, אז דבוס השף נשת ריכטיקה גלט, עוד און גבורן, אז המחתי שטדלס, אובה ניש די ריכטיקה, הוא נשת ריכטיקה מטורי, ונטריך און גבורן די אוידו, זוקטר הסבר ציטוט יו די צווי זכן, איז המעביר, אין אבוס הרזמה שלם חוי ויסבוי רי, אז אך משתדל שטון יד דוג, רוץ נשם, זה זך וזבוי רואי לו מביל, פיר את הזך גלעת ונער לך, אמר די מצווס, ונוח הזך אוי דוה, ומוידים לו ילטי וויסו ורלטי נין, זוג מזמו לסוידו, ונוידע השם בכל איבו, ומירת מתם, וסר אתה וסמכתה, אוי דו להשם, ברוכו בו שמו, יחז די השם, הרלטי נין, אוי זוג שם השם, די אוי דוה, שוגו בפי ורלטי נין, דיין כן, אבדיעה למתונס. Er klokt nicht, was er rot nicht. Er ist vernommen mit der ganzen Zeit zu danken bei Reulam auf die Sachen, was er rot, jo. Sogt ihm zu der Rebbe, als Bakoshoise. Als die alle Bakoshe seine, keloimar. Sogt er paslechem, Bakoshe starpeyem, joiser kroivo lovoi. Das ist ja das Gule Nummer 1, als die Parnose mit alle Zrochim, was darf onkommen zu dir, et onkommen joiser kroivo. Sogt dir was zu, ach, gewaltige Sache, auf doche. בלי סופק. דוזת מן דו ממש, ההזדמנות וסתה רויס גזוק דו, דו כויח הוי דו, אז זוקת אז תום די מיטווס ריכטיק. ונדיין כן, הגנצה צייט אל תוי ויסוב, דו שדגרסת המפתח, זו לרעין קומם וייטר, נוח על הגוטה השפועס, אסתום פרנוס עדה ברווח. עשויד שומיים, וזבוי ראו לו מתוי זגזוק, תוכה רישן, תוכה בין הבא אחי בן יויסף, מתוי זנטיור ציריק. כמו שאמר הכוסוב, אורך יומים במינו, בשמאלו, הוישר וחובויד. הבן תורב דם פוסק עם משלי, פרק ג' פוסק תזיין, אורך יומים במינו, אינדרך תזיית, אינדרך יומים, בשמאלו, אינדלינק תזיית, הוישר וחובויד. זאת ידוע, זאת צווי גימור עשב דם, ציין שבס סמר ג' עשי בבבס חופי. Die Rache bringt er auf in Tanach, in Mischlei, geht Rache lefi dem Gang von Shabbos Samach Gimel. Lama iminim bo, ve oizkim bo lishmo, iz oirech yomim, ve kolishken oisha vechobayt. Oirech yomim bimino amin zidong, ve se geht in direkta zayt, az er lern tere lishmo, ot asai oirech yomim, un avade oisha vechobayt. Ve lamas milim bo, so Rache, mitom di gemor in Shabbos, ve oizkim bo, shole lishmo, lern tere, שלא לשמוע, מכל מקום, אוי שווה חובויד יש. זאת זה גיינג פון שבס. אין דגמורה אין בויבסר חופי, דורד וטרוגי ברנג, אנדר נויסה. עומר רבי צחוקו רויצה שייחקים ידרים, ושיישיר יעצפין. תהלוכים של חנור, שגפסקים את הזה, יחד תניחס תפילה, נורחיים, שם מצדיק דלת, סעיף בי, זין רמו, עזר סיבל מקיים זין, בשמינסר, שטיין, דרמו בינטרופ, דרנוסח, מי שרויצה לקיים אמורום, הורויצה להעשיר, יצפין, אוי להחכים, ידרים. שט עזר שטיין אינצייד פו מזרח, משנבור בינטרופ, וכן מנוגנו ונוכן הוא, כדי שלא יהיה חילוק במידוסוי מן הציבור, שתי גלייך ציוון פו מזרח, ויסחויס בריין, ויסט וחזאי דו קלייפ סחויס, יחקים, ידרים, ויסט חוכמה, גייט דורם זייט, אויס גדרית הביסלה, יעשיר, עשירס, יעצפין, וסימן, זה גמור בינטרופ, שולחון בצופוין ומנוירו בדורי, מקודש דור גשטנן, הנה ויניק, דור שולחון ודוסיס פרמוסה, לחם הפונים ליטוח הגן צבוח עבדם, שולחון איזין צופוין, ומנוירו, לפי חוכמה, דושתית נדורם זית. רבי שעה בלוי זוקט, לאוי לא מיידרים. אף נשדרין, המול הזה, המול הזה.
Abschale belen wie sagt in gemore an le mol kesef stehen zu tat von dorem das der rechte seit von mizrach favos שחכמה סוי מעשירו סוי אדו יש תום חכמה חכמה ברינגט את השירס זה תוך השלי מהמלך זאת אני מפורשים עוד גיבט חכמה את בקומם בידה זה השיר הסכת זה כבר נורא בדי גמור את הפוסיק שנאמר אוירך יומי במינו או בשמאלו אוי שווה חובית זאת זה פוסיק וזמד את זה רוגי בינדו האינטרסנטה האורה אין די פצייטיקה שסן פון המול איז בנסיים פון גמורה ויש במימח תסיים is do a bank man auf dorten kamer psokim epis mi shum ma da molike drucken um geschriben in am zet kenas noch treffen in der alte gemore in der alte mishnaisen um geschriben eure kham bimeno oi she bechovet bismailo em gezat na molike yom ba siyumim va zet ankum in der alte gemore ot mi shin gefek zendiger mol favosat man es mishane geven der posik is nicht richtig zu sa bocher azetzer ot verdreden posik zehn hat gewolt machen a gram אוי שמים במינו, אוי שבחובת בשמאלו. נאמן הגנצה פוסיק ומישלי ומפדריין צולי בגרם, ואיסמי נשת. אבל ברוך השם דילקסטי יורן דה אלה נאי גמורה סבור את הרנגיקוקט מדי נאי שסטן, מדי נאי משנייסן, איזה אלה מתסרוכטן. איינדיקה דרוקרס, מתגזן מגיד תחבית עם פוסיק גלט, איזה ניסיומים פונדה אלה מסכת שטייט שאין אוי רחמים במינו, בשמאלו אוי שבחובת, אז זה ויסי שתי דו. יראה בפירטו איזדונך הפוסיק ואוישר והכובד נפונך ואומר, דושה שין הפוסיק עם דברי היום עם א' דלצטר פייריק פון דברי היום עם א' ואוישר והכובד נפונך המגיד תקוק הרעין אין מדרש ילקות שימוין לבין תרוב דה המדרש הגיבלדיג הפוסיק פון דמוס מתי צגיזוק תורי רכון במינו בשמאלו אוישר וחובד Es steht doch meiste geschrieben, schlimm haben wir das gesagt und so ist, als wer sie lernen Teire, oder Tariche Siomim, lefi die Gemorre von Schabes, und Rasha bringt er ab, als mir oder zwei Tariche Siomim, und sei, oi, Shove, Chovoid. Nun, wir wissen ganz gut, der Remes, als wir wissen, Menschen, was lernen, und sie haben nicht genach Schieres. Ich kann doch einreden, man hat gesagt, die Gemorre, und wir wissen nicht, als nicht alle mal das Remes, wir wissen nicht die Story. Was tut sich? Bringt er auf, als sie nicht unser Scheile. A gute Poyor friert hat mir noch schon gefragt. Der Medrash allein, so hat erzählt uns. Wer fragt die Kasche? Die Teire! Aber bringt er auf, doch. Ey, du sagst mir, als wer sie lernt Teire, lama im Minimbo, oder sei eure Chiomim, und kolischke in euch schewech hovoid. Fragt der Medrash, a Teuro omro lifnei HaKodesh Baruch Hu. יתר גפק פעם בוירי יוילום, כסיב, בשמאי לא אישה וחובד. בקסמר פג ישמע כפוסיק, אז המילרן תרא, עוד מנריך הסיומי, מתוישה, מתכובד. פרקטר מפני מה בונאי עניים. ועוד הבונאי, הגיוולדיגר עידות פדי אלה וסלרנן תרא ברוך השם, אלה ישיבס, אלה כוללים, אלה שול וסיגפק מתמנשם וסלרנן, is a idud, also wir wissen, dass die Teire nimmt sich von ihm und er ruft ihm, oh nein, bni, wer sie lernen Teire? Sogt er euch die Teire auf ihm, du bist mein Kind. Die Teire ist der Tate, der was er lernt, ist der Kind. Und die Teire nimmt sich von ihm, der alle was lernen ihm und fragt er auf an die Bene של Elom, mit Pnei ma bonai anim. Wir wissen ganz gut, dass du auch Gewalt, Iden was lernen und rauf Menschen was lernen den ganzen Tag. בונאי עניים זה אם הם מצומצם, אם מול שצח. עניים, שניש כנאים תיקי צייט פון דלקסטה פוריור. זין די תירה שטייט ומלרנטוס. תבדו אותה נפסי בה. ובר פרק די קשה, די תירה עליין, הם שחום פדי קינדר. בואי רואי לו מוזם פרעת שוב ועבדם. שניש חולילה, אז בואי רואי להם כן נשגב ועל מיטוט הפזווניגר השתדלס, חז ושולם. שנסטום בסטי השתדלס, אין אבס הלרנט, אי גיוולדיק. ויות צום ולא כתו דבר יוים ביוים היה לרם תרא, איזדחוס אמרדי כגיוולדי גאישתדלס אף פרנוסה. נו, איבוס אמפת בו ירואי למבדם, הקדוש ברוך הוא מישיבו, דרים שטרמפת התשובה, לא מוהים עניים בו ירואי למזה, חדשי נויזון פבוס, כדי שלא יעסקו בדבורים אחרים וישכחו התוירו.
Boyer Elam sagt, ich kenne die Kinder, ich kenne dem, ich beschaffe mein Jäzer. Ich sage klar und ich weiß, als Tomer wird sein, wird ja alle was lernen, will versuchen dem Tam von der Sachgeld, mit den Schenken an ihm, wird er Robregenen in alle Yeshivas, wird er Robregenen von Dach, wer sie lernt, wird zahlen täglich mit Dollar, mit Schkollen, mit Juros, wird alt in ein Rinnen, auf die Gimorre, mit Verwaffen, Zuckerlach von Eben, sie sagt, das sagt Dollar. Sog Boyri Oilom, כדי שלייסקו בדברים אחרים וישכחו התוירו. מתנמד די דולר, מתנמד די שקולה, מתנמד די גלטה, מתגין אנדלמידם, הרויס גין אינדרויסן, ומתון נמצא אנדלמידם, ומתמחן די ספורים, וישכחו התוירו, מתפגש נטרה, פושט הזה. ויסטה דלזיין ישיבס, ויסטה מזו לרנן, ויסטה כוללים, ויטרה, דו ויסט מזו לרנן, דו כעבדם איפן. אז דו פרקס מפני בון העניים, עבוד מזה עניים, זוג איך דיר, ואיל את ז'יין כנענים, בדוחני אס לרנט מן, אס את זה יודע לרנרס ולוור השירים, את מן אופלוס נטרה, ואיש ככו התאירו דושה תשובה וסנו, בוירי אוילו מלאין כנוס אמפר, אם את רשתית הקודש ברוך הוא מישיב, הוא הרמפ את התשובה, ואז ספק דשאלה, ונבין את הרפה פוסיק, פון קוילס, קוילס פרק זיין, פוסק זיין, זוג שלי מהמלך, כי הוא אישק יהוילל חוכום, ויאבד אסלב מתונו, לפי דמדרש, זה צמנה עם דם פוסק, אז המצב את דברם, אז כי הוא אישק יהוילל חוכום, ויאבד אסלב מתונו, חוד שבו סמכו קטעה עם דם פורשי, מידוס נישת הזה פונק לך דטייץ לפי דמדרש, או בדמדרש נקטעו דם פוסק, התבשת אז דוסות בו ירואל המגינית דם פוסק, אמי ואת נשריכטן ניצן ריכטיק ומת אופלסן דם לרנן. הגיבלתי גזח, ברוך השם, מוידו לשם. אמי זאת ודיהל לשולן פונטוק שטוק ותסמר גיפקט, מידי ישיבס, מי שטופתח ישיבס, מבוין תוכדו, צומוך צומיר ישיבה, מזור מגיפין צרדו ברוך השם, אגן תנטוק, זאת מביסיקוק טויס, אה, אז מי פעל התארה, פונטויזן תרמנשן, גלייך אין דפרי, ואסיפה שפטיק, צי מינות אחרת לשור, עוד שנשכים פלאץ, מזיץ תו דטרב, מזיץ תו בידים, מזיץ תו דצינוירס, משתית ומזיץ תו סטנדר, פושט מנצי שתיהן ולרנן, גיטרי בשועס ומשתוב תחזן הרי פתחוף, עברת נלב עם מיצן סיידר, עפרת לשעות 20 מנות, ינדיק תקום צריק מזנקה ועוד שנשכי פלאץ. זה נצ'אח, אז היא פאק דבורך השם, חז זה השם, אבו סנורדו פשעה, הדלת אמס דוין גנג, זה שכונה בית ישראל עם ירושלים, זה אונגי פילט מטרה, וממי ישיבה, ונעזה ינעלה אותו, ברוך השם, ינעלה שול, ומקום תנטריים, יסגי פאק מתעידן וסלרנן טרה, ונפעלה מנצוזמם פרקט, דמדרש, אז אף יד נהנה וסלרנט, יסקוק תחויס לכאירו, אז החרוב גיסט מתגלט, עוד משן גירה, אתה דרי בשתזוק, שזה חוביב במיר, אז איר קינדר לך לרנט, אז סמרוורט איר זול זיין, הבדוקן איזון אחריך ענים, כדי תקם איזון אישת אופלסן דטרה, הוא נגיד פה מה עושה, הבצו שטל א', נשגיעה את עבר סילרנט אין תגנצן טוב, גייטו איספונונגר, גייט שלוף מונסן, בוא יראה למי זמזמין, הרצו גזוק, אז הבד גם יד נינם, והספיר צחר לחנגות, עוד נוחית את הגילרן דודי רגע, ותהיינו בקושו איסם יויסק רוי ויש עליהם. דפנו גדנקן, אז שזמי מתלרנן, שמקיים לנו מצווס, זול מנטון נוח אין זך וזדרה בבצר בו נספיר ורטר, ולהוי דויס אל תוי וויסוב אצלום, פושט דיינקן ודיינקן ובוירי אוילום, תוסי למייסה מאלטסטר בדם שיר קוף יוטחס, ידחוס, תהילים, ועושה על פרק תהילים, ידחוס קוף יוטחס, דלש את הפרק, פון הלל, עוד הפנונגים מדזק שיעור עם צירי קוף י' ג' ואת מגירי צפון עוני בלל, או ניצטר עם קוף י' חס, אין די קצח הלל. זה הפרק בסעיף צחון סי, הוידו להשם כתב כאילו עלם חסדוי, וזה פרק אין די קצח הוידו להשם כתב כאילו עלם חסדוי. אמיר איזה כמדרש, וזה הרי פתון עבדם פרק קוף י' חס, אין לישראל ממה שישלמו לקדוש ברוך הוא, אלו אוידויו בלבד, על כל טויבר שהוא אויס אלוהם. אף מחר גויס הרעש ונגדם. אז דומד רשדוקט, אז כלל ישראל עוד נשת ווס צו בצול פן אברשטן. מביא לבצול. עושתם בצול? ווס. גלטסתם בצול. זה גם צגלתי זיינה. אל תזיינה.
mit was kennen bei soll lepes von ebersten ein le israel mit was ihr schalmol kadish boch und ich damit was wie ist doch vor bei soll eloi do yo bilvad er ist wart mit soll bei soll no mit denken oi do je auf was al kol toivo shu israel malten sie nehmen geben matones boch hashem und wart bei reulom mit soll bei soll no das kennen bei soll sind nicht doch in ander sach אפס משום מה איזו מנשם זה חיינגרית, אז דילקסטה פור יור, מנשם מחן כל מיני, אז חסות דחן, מנמצח שזמם, מזוק מזמל הסיידום, מנשמס, מתעלל, אפס מנשם מנשם איזה, צלצנס די כזך, ועשמת מגלה גיוון די אוידוי, ונדוחו אידוי, קום די בסטה אשפויס, ועשר הלצנס די כזך. דו עשי די גן זך, זה נשפק אין אנדר זך. אייב דמת רשוקט אפם פריק וסייב צחון אוידו להשם כתוי ונסי אני צחון אוידו להשם פריק אוף יותחי סינטיילים אז נשתוק אין אנדר זך בכל וסו בצול נורדוס זו שלצת די גזך אל דייטה די אוכי זמי נאורי קומן צרגייפן די ולט מדבוס צרגייפן דר אלשטר מנש אב די ולט אלשטר ולט אבו שערויס אב די ולט יוים שישי די פומברי הסוהלום ותאורי קומן המנש מדבוס תרון גייבן תאיב להוידו יש להשם mit dem in es jaset geworden die Welt, hat dann im Saison Teufel des Hashem, gleich zu danken dem Eberschen, und der Mörderstacke bringt auch ein paar Psukim davon Eidoe, eine von sie Tage ist Teufel des Hashem, alles, kilo Elom Chazdoe, die alle Sachen sind Eidoe, und sieht man doch da als der Schir, und sagt, geh mal mich rein, du ist in dem Nummer von der Schir, Kuf Yudches, halt doch bei Aschgoche Protis, אז הרדו וגן דיינקן, ונדוס ידר שטרקסטר מפתח, צריך הריינברינגן פרנוסה, זול אונקומן, אסך אסך לייכטר ואנדרה וגן, אז זה ידוק דה רבה. כדאי צוס ויסטן, כדאי צוס מסרסם זין, אז מחן די מיצווס, ונדיינקן, איז יויסר קרוי ויסלם בקושוי סום, אל צה די אונקומן אסך לייכטר, ואסך ננטר, גרינגר, בלי סופק. אפילו נורא יסנוח עם פוסיק ואוישר ויעקב עד מלפונךו. זאת בבוסת הפוסיק וכלל ישראל זוקתה לטוג אין פסוקי דה זמרו. אז אבי מיינדיק דיפור על אלוקוס, אפן נכון ואיבורך דוד. דפיר פסוקים פון ואיבורך דוד, דו שטייט אין סויף דברי היום עם א' דלקסט הפריק פון דברי היום עם א', תסי פריק חופטס. רחם תרויז דו, שייבת עוד גם זה פיר פסוקים מהיבורך דוד, ביז ומהללים לשם תפארתך. והפוסק וזדרה בפרינק תרובדו, והוא אישר ויעקב עוד מלפונך, ויעתום מוישה אל בקויל, וביודך קויח וגבורו, וביודך לגדל ולחזק לקויל. פוסק זה אישר ויעקב עוד מלפונך, שוקרה שמיותך, עדי גם צה השירס, עדי גם צה הכובד, alt was kommt ist alt miodcho aber mir all schön die rasche wie kemen sag mis allem sein von dem ein possig fährt rasche doch mir huber die alle vier psukim von mei woch david was mir sagt das a ganz jo ich doch kennt das verfällt das nicht wir haben ne roim und tishbo und purim alle tag sagt mir woch david in alle tfiles fit mir ist ein possig fahrt im lecha schem gdilo va gvoro und lecha schem mamlocho va misnasei lechoi leroish עבדי מידו הגוולדיגה רשא ועושי זה הזדמנוס דו שאוס מפרסם זין דו ועושי קושו וייטל שאתם שיר ועושי תיאץ גזוקט ודאף שמחה בזין צדיו ידוי טוב רשא והמסנסי לכוי לרויש כשאונו סבורים ששיבחנו לכו כל האוידויס אמן שכן זה חיין רדן את גזוקט הלל, את גזוקט נשמס את גזוקט מוידים דרבונון מתפושטן מוידים את אוי סגרח את הפורמול מזמול לסוידו ונת גדיינקט אפס כן המרוב כמן הרגושה, עד שמשביח גבין דמי ברשת מת כל האוידויס, על לאוידויס וסכן אותו שן גזוקט, ואין לך אויד שבח אחר, אפשר שנשתום רק עם שבוחים צזון, עד גזוקט דם טילים, עד אוקטה לשבוחים, ודאסידוס, אוקי שטל. איזו גרשה, עדיין אין אוי כלום, שנוכל זגור נשת, נשת מעט, כלום, שהמשובוך אוי מת לרויש השבוחויס, דוס מן דמסנסי לחויל לרויש. דמשובוך דבר דמסת משבח, דמבוי ראילום, אריז אוימד לרויש השבוחויס, גדרה שהדוגמה, כשסיים דוד כל תשבוחויס ובתהילים, אוג יעבטה תהילים, מתאונדת פופציק פרקי תהילים, אז איך אברי מעזיף לשירו איזה תשבוחויס והרבשן, מדבוס אין לי קצת התהילים, אין פרק סרן סוף, ומסחיל,
מזמור שירו להשם שיר חודש, הללוקו, שירו להשם שיר חודש, שירו להשם כל הארץ. ושידוס, כלא אמר, כל השבוכס חדוש עמם כאילו לא ישבחנו מאוילום. שאת נוחס, אז אל תמרנה, באל שנסוף תהילים, ונזוק שירו להשם שיר חודש, וזה שיר חודש. אז תחוק יובד את הרזיפיל תהילים. חנוך אפילו נשתעונגים, חנוך הזיבי חנוך בכלל נשבחנו מאוילום. אז זה איזו קרה שונה, בין תרוב ושם ומנת הסגיר, זו כדראי דוירס. כך פירש לי, פטוס ממפרש גבין, רבי אלוזו, בן רב מאיר, בן רב יצחוק, מאור ליניש, אין לפונדיר שיינים, אז שזו, אין לטוס מה זה גזוק, איך דורי כדראי דוירס? וכן בחגיגס ירושלמי כמדומה לי, אשל יקצור, יש את התוסמות גזן לפסי ירושלמי, חגיגס ירושלמי, כמדומה לי, סיזמיר מדומה, אשל חבוס גזן דורת נאיכת. נו, ידו חזבית הקושו על שבח ואוידוי, ונראה שפיר תסויס, מתנפיית עם פוסק במסנס אל חוי לרויש, נוחתם גיד ואוישו ועקובד מפנחו, המעל שנם פוסק ואוישו ועקובד מפנחו, זה חוסני שאתה מפתה פוסיק, זה שכה פוסיק וסמתות הפעולה על התוג, אז אם ששתתי שלכונו, דלת סטור סעיף אין, סימן צדיק בייז, סעיף יוד, זו קדמך בארטויב ליטן צדוקו קוידם צפילו, זו גלייך זה משנבורי דכסי ואני בצדק איך זה פונחו, ואינטר הרוב דבר משנבורי בשם דם פרימי גודים, באיזה כאילו יסקדוי שויס, ניסקן המינג, ליטן צדוקו כשמגיע לפוסוק ואוישר והכובד מלפונךו ואתום אישל בכל. חופץ חיים איזה מאשר עשיזי הרגות איזה אך דמינג שגם צדוקה תמו כאילו ספירים זה חזי אז אם צדוק ואוישר והכובד מלפונךו גיטמן צדוקה ואתום אישל בכל ואתה רגע בן כמורי הקודש נרגיד שלה להקצור נשתה למוליד עשה איזה גאה ומצוטון יש מקוימת שינוי הגין לקאבץ צדוקו באיס קריאה סטוירו, והוא שלא יקרא איגם, דימנשם וזנמן צדמן צדוקה זו כמשלבורי, אפשר זה מילנקי נתארה, דעה לבוכה די כקריאס, ודס נגד דיאלוכה, שלא יקרא איגם סנשטייס גאלטן, וניתוך אין כנדה למתורון יש גם כן צדוקה, ואיסי מסייע, ואין הבסטות שלא יקרא איגם, לפני ולסיתם מיכשל, זו לינה רזי גודזיין, ונצו באטן, ווס כן שזן עליין כקריאה ימית נבוך. ואו, צונו חצבי את רמי לזנדיק מנדיאליה, את הצובר. ויקי ממסנאים איזה שלא יקרו איגן, ארת יצטר על דבו סנם צזמן דצדוקה איזניש ריכטיק. ומחת לחמנש עוד רחמונה, סנגיתם יו, אותה לך מצטר על גבין צמנש, וזאת תצניש כריכטיק איזה אך, סנגד יעלוכה, כמבעת לי מה לידי זה, מלשמו יקרי הסתוירו, ואני אז בורכו אס השם המבוירוך. אבל סוגם בבעת אומי של בקוהל, דו שאו יש גיאל תנזח, ואו יש של בקוהל מפנך. עוד מייץ גילרנדו, ואו יש של בקוהל מפנך, אז די גנצה אשירה, די גנצה כובד, אל ציז מלפנך, אל ציז מיותךו, וביותךו כויח וגבורו, וביותךו לגדיל ולחזיק לקוהל, די גנצה כיח, די גנצה גבור אליק במבוי ראילום שתדו אינם פוסיק, וביותךו לגדיל ולחזיק לקוהל, לדוחס ממש, דיברת פון דה ריינטקר שיר, אז אי בוי ראו להם, בהם ליג די קייחס, צו אלמן מגדל זיין, ונאלמן שטרקן, ידעף כנור אין אין זך, אין אלה עניונים, דסטמר פרנוסה, דסטום נוח אכנוסס פדישטוב, אלס, מדמוס מסוף תאורי סבתא ברנדה, ונאנו משטרק צחן די אמונה, אז ביותכו לגדל ולחזק לקויל, ידעסין אלה עניונים, אלס ודאף תשטוב, אלה צרוכים, דורסי די גם צזך, ועשמיתות ומשטרק צח, ומלרן שרה בתוכן, ומשטרק צח אינדיקה, ואשגוח הפרוטיס, מדל העניוני ועשמי לרן תומי הרפ, ושטרק תוכס די אמונה, ונאמונה המגלטין די עמידו חסם שוכה, שלפמן זה חרוב, עלה השפויס טויבויס, ידוחס הבסר הוול, תדוחס הבסר הטוג, ונבסר השטוב, אוי רכמי במינוך, בשמאלו, אוי שווה חובו, את התנאה לגות הזכן, אי רצו, אוי מלפני, אביני שבה שמיים, על האשפו היסטורי ואיזדיין אורך יומין, מית אושר, מית קובויד, ואוי שווה קובויד מלפונךו, על גוטה זכם וסמילרנדו זה מלכויים ורן, לטויבו ולברוכו, אפגנסקל ישראל, למפרץ, פדיבו זה שטרקן זך, נוח ונוח, על הסונקומים בני כלו, בקובד, בשמחו רבו,
אשתו בגולו בזמן צורי ונאמה, אומן. ואשיר ארטיב הגיגים דורכה ואשגוך הפרוטיס. מקיימית אלת משאיר עם המסס ונשגוך הפרוטיס עם הטלפון ליין ונומריס ונרצי סול. 02-301-1300-30-1300 פין אמריקה 1-6-4-6-5-8 5-2-9-7-9 פין אנגלנד 03-3-03-9-0-0-4-8 פין בלגיה 3-2-3-3-6-9-6-7-6-6